מדינת ישראל היא שיאנית בעולם בעניין הזה. פר נפש, כמות הרישיונות שלנו הגדולה ביותר. אנחנו עלינו בשלוש שנים שאני מנכ"ל, מ-3,500 ל-11,000 פי שלוש. אנחנו לא מצליחים בכלל למצוא תקדימים כאלו בעולם. כן, אבל כי במקומות אחרים בעולם יש תהליכים של דקרימינליזציה, שזה משהו אחר לגמרי. אוקיי, שורה תחתונה עכשיו. התכבדו חברי הכנסת והלכו לכיוון הזה. אתה תומך? אבל להטיל עלינו כמערכת רפואית להתחיל לאשר קנאביס עכשיו לכל ההתוויות, מכיוון שאין מחקרים. לא לכל ההתוויות, אבל להתוויות ש... של מחקרים זה לא הולך. כי במקומות אחרים בעולם יש תהליכים של דקרימינליזציה, שזה משהו אחר לגמרי. אוקיי, שורה תחתונה עכשיו. בסדר, את יודעת מה? התכבדו חברי הכנסת והלכו לכיוון הזה.